אני אנסה להסביר איך מעצבים מצגת מנצחת בהשראתו של המאסטר והיריב. אני לא יודע אם אני אוכל להגיע לרמה שלו, אבל אני מקווה שתבינו מה שאני אומר. קודם כל צריך לזכור כשאנחנו עושים מצגת, זה שהמטרה המרכזית זה לא רק לעבור בשלום את המצגת, אלא בעיקר לשכנע. ולכן חשוב להכניס את כל האלמנטים שיאפשרו לקהל גם לזכור וגם להבין וגם להשתכנע. אז דבר ראשון, קודם כל לתת את הנושא הכללי בהתחלה, כדי שאנשים לא יעבדו בחומר. דבר שני, להציג את עצמי, אני במקרה הזה רן סימנטוב. לתת פרטים כדי שהקהל יוכל לחזור אליכם, או אימייל או טלפון. שנייה, בואו נחזור לי אחד אחורה. כן. חשבתי שזה ייקח יותר זמן, אז לקחתי ביס. אז אני אשאל לפניו. מה זה פרטי קשר? לא הבנתי את הקטע הזה. פרטי קשר אם אתה רוצה לשכנע קהל במשהו, כלומר, בדרך כלל זה למטרות עסקיות או למטרות שכנוע, אתה בדרך כלל תהיה האדם שהם יצטרכו לחזור אליו, אז אתה צריך לדעת להם איך לחזור אליך. זה אפילו חייב להיות אליך אישית. החברה שלי. נכון? נניח במקרה של ורד, יכול להיות שהיא תיתן את האתר של המחלקה, לא את הכתובת מייל הפרטית. אוי ובואי אם אני אתן את הכתובת הפרטית שלי. תלוי באיזה הקשר. כשאת נמצאת בפגישות עם ראשי הארגונים הגדולים וזה, יכול להיות שאת כן נותנת את זה הפרטי שלך. אוקיי, מה שאני רוצה להגיד לגבי זה שקף הפתיחה, נדבר בסוף על השקף סיכום. תנו לו, זה סוג של שיווק עצמי. מה שאתם צריכים לדעת, בחיים האמיתיים, כאן לא, פה מצגות יתקתקו בשיעור הבא. בחיים האמיתיים, המון פעמים בין מצגת למצגת יש המון זמן. לוקח לפעמים כמה דקות, לפעמים אפילו 10-15 דקות בין דובר לדובר. עד שכולם מתיישבים, עד שהם מסדרים את ההגברה, לא יודע מה. תנו לשקף הזה, בזמן הזה למכור אתכם. בסדר? תגידו, תציגו את הנושא, כדי שאם מישהו צריך לצאת, אז שתהיה לו סיבה להישאר, ומישהו חייב לצאת, שלפחות הוא ידע מה הוא הפסיד. תגידו מי אתם שמה, כדי שיכירו אתכם טיפה, ואם תשימו את השם שלכם גם בפתיחה וגם בסיום, אז יש סיכוי שאפילו יזכרו אותו. וכמו שאמר, לגבי הפרטי קשר, זה, מה אני אגיד, זה הרגל המסיימת, בסדר? אתה יודע, עשית מצגת והצלחת לשכנע את האנשים, אבל אתה לא אמרת להם איך הם יכולים ליצור איתך קשר. עשית חצי עבודה. בדיוק. כלומר, הייתי ממליץ לשים את זה גם בסוף המצגת. כן, נגיע לזה. ודבר שני, אם אתה כבר אומר על להציג מסך שירוץ נניח 5 דקות לפני שהמצגת מתחילה, אז אולי כדאי לעשות אותו טיפה יותר מעניין, אולי דווקא פה זה כן מקום לאנימציה. שזה לא יהיה סטטי מדי ומשעמם. אוקיי, עקרונות. יש 4 עקרונות. 1, המצגת צריכה להיות גדולה, כלומר, צריכים לראות אותה בבירור. צריכה להיות פשוטה, לא לסבך את הקהל עם כל מיני מסרים שדורשים יותר מדי מחשבה, כי זה יפגע בעצם בבהירות ויפגע במסר, עלול לפגוע במסר המרכזי שאתם צריכים לתת. כלומר, אם המסר שלי הוא X... יש אנשים שמדברים על זה. מה? זה לא אוקיי. בקין. אוקיי, אז פשוט. למה זה נתקע? תקליק עליו. אוקיי. דבר שלישי, ברור, אני חושב שזה מובן, ועקבי. עקבי זה אומר גם מבחינה ויזואלית, לא לעשות דברים שהם פתאום קפיצות. אוקיי, טוב. רגע, מה... אוקיי, גדול. בעיקרון, זה לפי המאסטר, בעיקרון מצגת טובה צריכה להיות גדולה. אוקיי, צריך לדקלם את זה, אני מקווה שזה נקלט. כמה גדול זה גדול? אז שוב, פה לפי הניסיון המעשי, זה כנראה קטן מדי. זה מתחיל להתקרב לגודל סביר, זה כבר אפשר לראות אותו, גם את זה. פה אנחנו מתחילים להתרחק, זה אולי טוב לכותרות, אבל אני לא חושב שזה טוב לטקסט עצמו, וגם זה.
אז כך שאנחנו צריכים בין שני הטווחים האלה למצוא את הגודל הנכון, ואת זה עושים, פשוט בודקים בפועל. כלומר, אם עושים הרצאה, מסתכלים על המסך, לפני ההרצאה צריכים לדעת פחות או יותר מה הקהל יראה, ולפי זה לקבוע מה הפונט הנכון. כלומר, 2 מטר זה פה, זה נכון לפה, אבל אם אנחנו נעשה מצגת... שנייה. אוקיי. זה שתי טכניקות נפרדות, אני אסביר אותן. העליונה, זה אם אתם באמת כאילו רציניים ומקצוענים, אתם הולכים למקום שבו אתם מעבירים את המצגת ובודקים איך זה נראה מהקהל. אתם מקרינים שקף כמו השקף הקודם עם הגדלי פונטים, הולכים למקום של הבן אדם האחרון בקהל ורואים מה הוא יכול לראות. בסדר? ואם הקהל משמעותית יותר מבוגר מכם, אז תוסיפו עוד כמה נקודות לגודל פונט. האפשרות השנייה, אם אתם לא יכולים לעשות את זה, והרבה פעמים אתם לא תוכלו לעשות את זה, בטח לא כל פעם, אז טכניקה שעושה קירוב לא רע, זה לקחת 2 צעדים אחורה מהמסך שלכם, אבל כשאתם עושים את זה תכתבו, תדאגו להיות בזום של 100%. מי לא יודע מה זה אומר? פול סקרין? לא פול סקרין. לא פול סקרין. במסך העבודה בזום של 100%. לא, אבל זה כמו שאתה מריץ שהמצגת רצה, אז זה ב-100%. לא, גם המצגת יכולה להיות על המסך בזום יותר גדול. במצב עריכה ב-100%. במצב עריכה, בגלל שברגע שאתה עושה פול סקרין, אז פתאום הגודל של הטקסט תלוי בגודל של המסך. אם יש לך נטבוק של 11 אינץ' זה יהיה ככה, ואם אתה בבית על מסך 26 אינץ' זה יהיה ככה. בסדר? אבל זום של 100% הוא בערך... זום של 100% הוא בערך עקבי ברוב המסכים. בסדר? ואז אתה לוקח 2 מטר אחורה, זה בערך 3 צעדים. אוקיי, אז ככה אנחנו קובעים את גודל הפונט. פשטות, טוב, זה...